טוב, אז אנחנו אנשים מפרסמים, אנשים מצלמים אוכל, אבל יש כאלה שמפסלים אותו. כן, אבל בשני המקרים הוא גורם לנו לאכול, ולאכול הרבה מאוד. כן, אבל אסתר פה מפסלת ירקות ופירות, זה בריא. נכון? צודק. שלום אסתר. שלום לכם בנות. מה שלומך? בסדר, ברוך השם. תגידי לי, איך אומרים את השם משפחה שלך? סומך? לא, ארוך יותר. לא, זה אריסטוקרטיק, זה לא שם משפחה. אריסטוקרטיק? את עושה את זה לעיראקים? לא, חלילה. אז אנחנו מפסלות היום. זה שם החברה. הבנתי, אוקיי, אז הטעות שלי, ראיתי את זה לא, זה בתחקיר. בסדר. וואו. העיראקים יסלחו לך. וואו. זה מילון? מילון כתום. מלון כתום. מדהים. זה מדהים, זה מדהים, מתחשק זה לקחת את זה סידור כזר פרחים. ולהתחתן עכשיו. את יודעת מה? באחת הפעמים שצילמתי לאיזה פרסומת, אז מישהי ראתה, עבדתי בתוך חנות פרחים, ומישהי עברה בחוץ ואמרה, מה, זה זר לכלה? אז זה קרה לי, זה גם כן. איך הגעת לזה? לפני בערך הייתי מורה לאומנות בסמינר חדרה, בערך לפני כ-14 שנה נסעתי לאחותי בארצות הברית. אחותי תמי פולצ'ק היא... חייב להיות קשור לאומנות, כי לא כל אחד יכול לעשות מאוד את זה. גדולה. דרך אגב, אחותי צבעה עכשיו את טקס האוסקר בפרחים. אז זה בגנים, היא אני עובדת בפרחים, אני עובדת בפירות. כבוד גדול לנו. ושם למדתי את זה בעיקר, עבדתי בזה, שם למדתי, התחלתי את הסדנאות דווקא שמה, ואז העברנו את זה לפה. איזה יופי. למי זה מיועד? למעשה, לכולם. אני אגיד לכם. מה זה לכולם? בואי נסביר לך. אם יש לי במהלך אצבעות העבודה עקומות, שלי, איך הרי אני אני אצליח? עובדת... נו, קודם כל, הלוואי והיה לי כאלה אצבעות. עכשיו, מה שקורה לגבי... אני אסביר לכם. בא אליי, אני עובדת בבתי מלון, אולמות, אני רואה שפים, אני רואה אנשי מקצוע, אני רואה הכל. למעשה, חשבתי, כל אחת יכולה, כל עקרת בית. אני רואה הרבה אנשים שרוצות לעשות משהו מרשים, ולקבל מחמאות. בוא נגיד את האמת, כולנו אוהבות לקבל מחמאות כזה לשמוע וואו, אבל גם אין להם יותר מדי זמן, ולכן חיפשתי... כל אחת יכולה לעשות את זה. בהחלט שכן. אני אומרת, אין סיכוי אני נראה רוצה שאת להגיד לך תצליחי משהו. לעשות. אני מעבירה סדנאות 14 שנה בפיסול באבטיחים ומילונים, בירקות, עיצובים בפירות. עבדתי בבתי ספר, עבדתי בגני ילדים. וכולם יכולים? עבדתי עם נשים ועבדתי עם אנשים שעובדים בתחום ובמקצוע הזה. כשאני התחלתי את הפיסול באבטיחים לפני כ5 שנים בערך, אז הבאתי את זה, האבטיחים, בעלי אמר לי, מי יבוא לזה בכלל? אני רוצה להגיד לך משהו. לא גמרתי לפתוח סדנאות רק בזה. באמת? רק בירקות ופירות. אז את מפסלת רק ירקות ופירות? את האמת, אני עובדת עם עוד תחומים, כי אני אומנות אספר לך זה סיפור. אומנות. זה לא יעזור. כשסבתא שלי לימדה אותי להכין לחם בית, הייתי מחכה שהלחם יטפח כדי לפסל את הבצק עצמו בסוף, לפני שהוא נכנס לתנור. נכון, כן, אני יודעת את זה. ילדים נהנים. מאוד. את לא מבינה, ולפעמים אני נדהמת, אני מסבירה הרי לילדים, אני עובדת בבתי ספר, ואני עובדת עם כל הגילאים. לא מזמן עבדתי עם ילדים באשדוד, לדוגמה. אני פשוט נדהמתי ילד בכיתה ב', ישבו, עיצבו עציץ מפירות, וזה היה מדהים. בוא נראה מה ילדות כמונו יכולות לעשות. בואי תלמדי אותנו משהו. עכשיו, מה שלמעשה אני כאן לקחתי, כשפתחתי את הסדנאות, אמרתי, אני לא רוצה ללמד עם מכשור מיוחד, כי זה נורא חכם להתחיל, אוקיי, כדי לעשות את הפרח הזה, צריך לגשת לחנויות המתמחות. בדיוק, אני לא רואה פה כלים מיוחדים. וכדי לעשות את זה, צריך לחנויות המתמחות. זה לא הוגן, כי הסדנאות שלי מיועדות לכולן, ולכן... בוא נזרום ממה שיש בבית. יש לנו פה רק סכין ישרה, אוקיי, את אפילו לא תצטרכי את הסכין, כך שאני אחסוך לך גם את זה. עכשיו, מה שקורה, יש לנו את הסכין טורנה, שהיא באמת חשובה לי. האבטיח של הבר מצווה... אנחנו חייבים רק שתראי לנו, כי אנחנו ממש בואי תלמדי שהזמנתי אותנו. אותו, אתם רואות, זה למשל עם הסכין טורנה. טוב. אז יאללה, יש לנו חצי דקה מה לנסות שאנחנו עושים, לפסל. אני לוקחת רצועות מילון דקות, כן. אני פשוט מכניסה, עושה כעין שתי לולאות, מכניסה לולאה בתוך לולאה. אנחנו יכולות לנסות גם? בהחלט, שזה יהיה הבסיס שלנו של... שתי לולאות. פשוט כך, כן, ותביא עוד אחת, כן. עכשיו, נכניס אחת בתוך השנייה. אוקיי. הכנסנו. וכך זה חוזר חלילה? מה עשיתי? בדיוק מה שצריך, רק עשית קצת לכיוון ההפוך. אותו דבר, רק ההפך. אותו דבר, רק ההפך. את שמה לב בצורה כזאת. כן, זה בדיוק מה שעשיתי. אני רוצה לחכות, זה לא שושן. וכל מה שאנחנו עושות זה רק לסובב. רק לסובב בצורה כזאת. את שמה וואו, לב? כן, זה כבר את רואה. יכולה להמשיך לסובב. לסובב. פשוט לקחת רק פרוסות לסובב. דקות ולסובב.
וזה למעשה... טוב, שאנחנו נמשיך פה להסתובב, בינתיים פרסומות, כי מסתובב לי כבר הראש מה לסובב את זה. מה יצא?